אולי אני אזמין בכל זאת קפה? שום קפה, אנחנו הולכים. נו, איך היה לכם? את זה תדעי לפי הטיפ שנשאיר. אז אני מקווה שתחשבו שהייתי בסדר. היה מצוין ואת נהדרת. תודה, תודה רבה רבה. איזה יפה היא, נכון שהיא מדהימה? אני יודע. גבי, נכון שהיא מדהימה? אני אף פעם לא יודע מה להגיד במצב הזה. תגיד שהיא מדהימה, כי היא מדהימה. את רואה, גם עכשיו אני לא יודע מה להגיד. היא בסדר, היא לא מדהימה. היא מדהימה והתחילה איתך. היא לא התחילה איתי. למה אתה לא מתחיל איתה? היא מחייכת לכולם, זאת העבודה שלה. היא מרוויחה כסף מחיוכים. היא לא לכולם ככה, זה ספציפי אליך. הנה, אתה רואה איזה אנטיפט איתי? לך תזמין אצלה משהו. לא צריך, כבר הזמנו חשבון. אם אנחנו בכל זאת מזמינים, אולי נזמין קפה? שום קפה, אנחנו הולכים. בואו נלך. לא הולכים לשום מקום, לך תזמין ממנה משהו. נו, אתה רואה? תיגש אליה כבר. לא רוצה. בואו נלך. אז בטוח לא קפה? אני לא מבינה מה הבעיה שלך. מה עכשיו? לא אתה. למה לא התחלת איתה? אם הוא היה צריך להתחיל. אמא, עזבי אותי, נו. אוי, מאמי, שכחתי את הפלאפון שלי. לך תביא לי אותו. באמת, אמא? אני אלך. ורציתי לעשות פיפי ושכחתי, אז... לא אתה, איתי, לך. היי. היי. פשוט אמא שלי שכחה את הפלאפון שלה. אני איתי דרך אגב. איך קוראים לך? מיכל. חשבתי אולי... אפשר אולי לבקש את המספר שלך? יש לי חבר פשוט. וואלה. כן. הוא פה למען האמת. יופי. טוב. ביי. ביי. מקווים שתחזרו אלינו. זה צובד בלב שלך, אך בכאב עצום. היא לא מבינה שאני רוצה אותה, לא אומרת לי כלום. בגינה תשב עם הטבע להתערבב, היא והשושנים. שתי